כמה צלילים. דוד משה הייתה חווה, איי איי אוי, חיות שונות היו לו פה, איי איי אוי, והשמחה הייתה רבה, איי איי אוי, השמיע קול התרנגול, מיד ענתה לו הפרה, קצו גם פה, קצו גם שם, בכל מקום, בכל פעם, כן, לדוד משה הייתה חווה, איי איי אוי, ובחווה הייתה היה חמור, היא היה היה או במקום לשיר ידע לנעור, היא היה היה או נער ותנור הפרה התנור הכלב לב נבח מהאז התברך גרגרו עד לידי והחתול המיילל עכברים הולטות התעצל, כן, לדוד משה הייתה חווה, היא היה היה משה הייתה חווה, איי איי אוי, איל וססון היו רגבה, איי איי אוי, קולם נתנו במקלה, איי איי אוי, השמיע קול התרנגול, מיד ענתה לו הפרה, קפצו גם פה, קפצו גם שם, בכל מקום ובכל פעם, כן, לדוד משה הייתה חווה, איי איי אוי. בוודאי זיהיתם את קולו של ישראל יצחקי, וגם אם לא זיהיתם, אז את השיר זיהיתם, שיר לדוד משה הייתה חווה, שאת מילותיו כתב אברהם ברושי, המשורר וכותב המילים שהלך לעולמו בסוף השבוע, כשהיה בן 95, לדוד משה הייתה חווה, לימון לימונרו שביצעה לילית נגר, קרה זה רק הפעם, בביצוע יפה ירקוני ואריק איינשטיין, דברים רבים, מעל 200 שירים, האיש הזה כתב בשנות ה-50 וה-60, בזמן שהותו כאן בישראל. איתנו עכשיו חוקר המוזיקה העברית דודי פטימר, שגם קיים איתו את הראיון האחרון שהוא העניק. שלום דודי. שלום גואל. הגדולה שלו החלה מתי? הגדולה שלו החלה בשנות ה-50, סוף שנות ה-40, בימים שאתה יודע, ריקודים הסלונים החלו לפרוח ולהיות סוג של וטו, שזה תרם לפופולריות שלהם. הוא עבד מאוד עם חברת מקולית, שהייתה חברת תקליטים שפעלה בשנות ה-50 וה-60, והיא למעשה הייתה הבסיס של הריקודים הסלונים. בזמן שעד ארצי וחברות אחרות דגלו בשירי ארץ ישראל היפה, במרכאות. וככה למעשה ברושי החל כמתרגם פזמונים. הוא תרגם שירי עם, שירי פופ. אני הייתי מכנה אותו כפזמונאי הפופ הראשון בארץ. כמו ששמענו את לדוד משה הייתה חווה, זה שיר עם אמריקאי בשם אולד מקדונלד דד פארם, שהוא תרגם את זה לעברית. ככה גם את לימון לימונרו שציינת, את אל תיקח הכל ללב, שגם של לילית נגר, שוגרבוש. אז הוא בעצם החל כמתרגם, ומתי בעצם הוא עשה את הצעד, את הקפיצה אל כתיבה אישית? זה קרה בתחילת שנות ה-50, כשהוא הכיר את המלחין בובי פנחסי, שהם עבדו צמוד יחד עם החברת תקליטים, ויחד הם יצרו את קרה זה רק הפעם, אלישבע וכל מיני שירים כאלה, אתה יודע, טנגויים, צ'ה צ'ה צ'ה, ואס, דברים שלא היו פופולריים באותה תקופה לפחות. ואפילו הוא כתב את אחד השירים הקלאסיקות, אחת הקלאסיקות של הזמר המזרחי, הקסם השחור, שבמקור זה שיר בכלל טנגו של ניסו דריה מתיטיו,
מתתיה, ואחרי 30 שנה הפך לקלאסיקה מזרחית. שזה מאוד מאוד נדיר שברושי מתרגם כזה שיר עבור מי זה היה, מי זה היה שעשה את הקסם השחור? ניסו מתתיה דריו, זה שיר ספרדי האמת, אז זה לא די מוזר. ג'קי מקייטן לקח את זה עם יהודה קסר לעיבוד יותר מזרחי. אבל הוא סיפר לי גם אנקדוטה על השיר הזה, שהוא זכה, השיר הזה זכה בתקליט זהב באותה תקופה, שזה אומר 5,000 עותקים. היום זה, אתה יודע, היום זה כלום עם כלום, כן. והם היו פתחו בקבוק שמפניה, זו הייתה חגיגה. אבל חשוב לציין שברושי עבד לאורך כל השנים בבנק. הוא אף פעם לא מצא במקצוע הזה כמקצוע עיקרי, הוא ראה בזה סוג של תחביב. גם ברעיון איתו, הוא סיפר לי תמיד ש... אתה יודע, הוא כתב את השירים כי אהב לכתוב, אבל הוא לא... כי ביקשו ממנו, הוא לא פשוט, אתה יודע, לא דחף ורצה להיות פזמונאי דגול מי יודע מה, הוא גם לא ראה את עצמו כזה. ולמה זה פסק בסוף שנות ה-60? בתחילת שנות ה-60 זה פסק, כי חברת מקולית החלה לדעוך, והיא למעשה זאת שעבדה איתו בחוזה, ועד ארצי כבר, אתה יודע, היו להם כותבים של עצמם, שכתבו את השירי להקות צבאיות, שירי עם יותר, שירי אהוד מנור, כל מיני אהוד מנור, יורם תיארלב וכאלה, והוא קצת נדחק הצידה, כי הוא בעיקר היה בולט בתחום של הריקודים הסלונים, וכשהסגנון הזה דח, אז גם הוא לא קיבל, לא מצא עבודה, לא פנו אליו לכתוב עוד שירים, לטענתו. ואז כשפגשת אותו, מתי פגשת אותו? פגשתי אותו לפני מספר שבועות, וגם עוד פעם לפני איזה כמה שנים, 3 שנים בערך. בחור מאוד חביב, מאוד צנוע, הייתי צריך לדובב אותו כדי לספר על הקריירה שלו, כי הוא לא רואה בזה משהו גדול, לא ראה בזה משהו גדול שהוא כתב את אחד משירי הילדים הפופולריים, לדון משה הייתה חווה. הוא לא ראה את זה כדרך אגב, אתה יודע, הביאו לי לחן, כתבתי מילים וזהו. הוא לא עשה מזה עניין. לא, זאת הגדולה שלו, אני משאר הצניעות הזאת. והיית אמור גם לפגוש אותו בימים הקרובים, נכון? כן, גבי ברלין, ידידי ואני, קבלנו לפגוש אותו שבוע הבא. ופתאום אתמול גבי מצלצל אליי ואומר לי, אתה לא מאמין מה קרה. ביתו של אברהם רושי סיפרה לי שהוא נפטר. בדיוק שקבלנו להיפגש איתו. יש לך כבר את פרטי הלוויה? כן, מועד הלוויה יהיה בבית העלמין חולון בשעה 2 בצהריים. היום? היום בשעה 2 בצהריים בבית העלמין בחולון. אז אני לא יודע מה תעשו, צופים ומאזינים יקרים. בשעה 2 אברהם ברושי, בשעה 3 בת יהוזיאל, בשעה 12 אהרון אפלפלד. זה יום באמת שכולו לוויות של אנשי תרבות חשובים. דודי פטימר, תודה רבה לך שהיית איתי. אנחנו נסיים עם קרה זה רק הפעם, יפה ירקוני ואריק איינשטיין. בואו נשמע, תודה דודי. טוב, אז כנראה שלא נשמע את מה שרציתי, את קרה זה רק הפעם, אז אנחנו ניפרד לשעה הראשונה הזאת של גם כן תרבות. תודה לכל מי שהיה איתי בשעה הבאה, אנחנו נדבר על בריטניה שמחליטה.